פעמים רבות בחיים שלנו יש לנו חשבון לעשות דברים מסוימים, לעשות או לא לעשות, כדאי או לא כדאי, עכשיו או יותר מאוחר, להתייעץ או לא להתייעץ. דברים שלמעשה הם עומדים ברומו של העולם החכם, גם דבר קטן עושה אותו גדול. הוא נזהר מכל דבר. כמו שאומר התנא באבות, תהיה זהיר במצווה קלה כבחמורה. אין קטן וגדול. והיה עקב תשמעון. אני לא מדבר דווקא על עבודת השם, אני מדבר על כל דבר שיש לך, אם אתה צריך אותו, מה שייך להסתכל על הגודל שלו. אם הוא נצרך, אז הוא גדול. הוא צריך להסתכל על הגודל של הדבר. גודל הנצרכות, זה כבר נהיה שווה הרבה. אדם צריך עכשיו גפרור. אז מה, אני אומר, נראה בחייך, הגפרור עולה פחות מהגורה. מה זה קשור לכמה זה שווה? אני צריך עכשיו גפרור, זה עדיין קש. קר לי. בשבילי עכשיו זה שווה מיליונים. אני לא מסתכל על הדבר כתמחור, כמה זה שווה. אין מחיר. מחיר זה לקבע לפי צורך. כמו שאמרנו פעם, בן אדם בא לרופא, אז הוא אומר לו, כואבת לי האצבע הקטנה ברגל, אז הרופא יכול להגיד לנו, באמת, את רצינים שזה, אתה בא אליי? תבוא, אם יש לך בעיה בכבד, בלט, אצבע ברגל, מה אתה בא אליי? אז השטויות האלה. כואב, ברגע שהאצבע הקטנה כואבת, כל הגוף כואב. אחד מהאיברים כואב, כל הגוף כואב. כל הגוף סובל, כל הגוף לא סוחב. איך אני מתמודד עם כל דבר? איך אני מסתכל על דברים? איך אני לוקח בחשבון מה מול מה? זה חוכמה גדולה. כשאני בא לשקלל דברים, איך להסתכל על מה? מה להעדיף על מה? בוא נראה איך בוחנים את הדברים. באמת, כשאנחנו מסתכלים על יעקב אבינו, ומאידך, על אח שלו, שיצאו יחד מאותה הבטן, מאמא גדולה וענקית כמו רבקה, אבא גדול וענק שפשט צווארו על גבי מזבח כמו יצחק אבינו, מסבא ענק שהעמיד את העולם באמונה, שזה היה אברהם, והסבתא הענקית שקוראים לו שרה, אבי מלכה ואבי עסקה, שהייתה שוחה ברוח הקודש. מה האדם שקוראים לו עשיו? ומתבלבל לו בשביל החיים. לא יודע מה לעשות עם עצמו. לא יודע במה לבחור. לא יודע מה מול מה. במה להשקיע ובמה לא. מה לעשות ומה לחדול. ומחשב הפסד מצווה כנגד שכרה או שכרה ונגד הפסדה אצל עשיו, זה אפילו לא בחשיבה. יכולים לראות שבדלי גישה מפחידים בין שני האחים הללו. שניהם יצאו מהבטן, מאותה בטן, אבל כל אחד מושך לכיוון אחר. כל אחד מושך לכיוון אחר. רבותיי, יעקב אבינו אשתם, יעקב אשתם יושב אוהלים. יש לו כיוון בחיים, יש לו מסלול, הוא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא יודע מה המחויבויות שלו, הוא יודע מה הוא מוכן לוותר ועל מה הוא לא מוכן לוותר. הוא יודע שהאמת היא נר לרגליו. תיתן אמת ליעקב. רבותיי, מי שהאמת נר לרגליו, בוא נאמר, כולם נוסעים לדובאי? לפחות שבשיעור יפסיקו לנסוע. כל מי שהאמת נר לרגליו, בוא נקרא לזה כך, החיים שלו לא פשוטים. ומה אני מתכוון שהחיים שלו לא פשוטים? הוא לא שולף. אין אצלו בא לי, אני זורם עם זה, זרום, אין דבר כזה. הוא כל דבר בוחן, הוא בודק, לראות, כן? לא. מותר אסור. ראוי, לא ראוי. כדאי, לא כדאי. עכשיו או אחר כך. הוא כל הזמן חי עם בדיקה, עם ביקורת, ותראו דתיים, על כל דבר שואלים את הרב מה לעשות. על כל דבר. אנשים שואלים את הרב על אוטו, על בית, על מסחר, על... אנשים חושבים שאנשים שואלים רק שאלות בהלכה?
אתם יודעים, הרב גרנמן, עליו השלום, הוא אומר, כשאנשים באים ושואלים אותו שאלות, אז מישהו בא שאל אותו איזו שאלה, אז מישהו ככה ניסה, אז הוא אומר, תעשה לי טובה שמה שמישהו שואל אותי שאלה בהלכה, תן לי לדבר איתו. כולם שואלים על רפואה, על זה, עד שמישהו כבר שואל שאלה. לשאול רב הכל רלוונטי. למה? כי יש לו דעת תורה. כי יש לו כיוון, כי הוא חושב אחרת מכולם. אנשים חושבים את הערב לפי שעה, מה אפשר להרוויח עכשיו, וגם אם זה בדרך דוחף מישהו, ונותן מרפקים למישהו אחר ומפריע, אתה אדוני, בלי זה אי אפשר להתקדם בחיים. זה דרך העקומה. זה דרכו של עשיו. זה דרכו של עשיו. עשיו היה צד נשים תחת יד בעליהם. עשיו היה גוזל, היה גונב, היה חומס, היה עושה צרות. יעקב אבינו? אפילו שאימא שלו אומרת לו, לך תיקח את הברכות מאח שלך. אז הוא אומר לה, אימא, איך אני אקח ברכות? זה שייך לאח שלי, אבא רוצה לתת לו אותה, מה זאת אומרת? אמרת לו, אל תדאג. אתה תתחפש לעשיו. ואתה תתלבש עם בגדים שיעשו אותך סעיר כמו עשיו, ואל תדאג, הכל יהיה בסדר. והוא אומר לה. הוא אומר לאימא שלו, אולי ימושני אבי, אבא ימשש אותי. אך ישחק היה עיוור. והייתי בעיניו כמתעתע, הוא יקלוט שאני משקר, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. שמו מה יונה לו. עליי קללתך בני. מה אומר התורגום אונקלוס? עליי התאמר בנבואה, לי נאמר בנבואה שאין כללה, את פחד, הכל בסדר. רבותיי, רבקה האימא מודיעה לך, אין לך ממה לדאוג. זה מהלך שמימי, גילו לי בנבואה, שכל הקטע הזה שעשיו יקבל את הברכות זה לא נכון, אתה צריך להתחפש, תקבל את הברכות ואין כללות, אין כלום. אין כאן כללות, אין כאן שמתות, אין כאן חרמות, אין... עשה לו עטרת נדרים. הכל בסדר. נו, אז מה צריך לסכום לעשות? השתבח שם מולד, יש השגחת הבדץ, לבוא לשקר, אז אני הולך. מה כתוב שם? וילך, ויקח, ויווה, וי, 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 חמש פעמים. אומר המדרש, יעקב הלך להכין את כל מה שאמא שלו אמרה, הוא עשה, כי אמא צוותה עליו בנבואה. אבל כל הדרך הצועק, וי, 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 אוי ואבוי, אני אשקר את אבא שלי, אוי ואבוי, הוא לא ישלים עם זה. הוא אמר לאמא שלו, אולי מושני אבי, אולי, אלוואי מושני אבי. הלוואי שאבא יקלוט שאני משקר ותן לי מכות וזרוק אותי החוצה. כי אני לא מסוגל לשקר. בוטה, תדעו לכם, כדי להגיע למצב אמיתי בחיים, לדרך ישרה חייבים את קו האמת. וקו האמת הוא אכזרי מאוד. אין אצלו הנחות. אין אצלו הנחות. כמה זה אחד ועוד אחד, שניים? תעשה טובה. תעשה שזה 1.99. אי אפשר, שתיים. 1.99.5. לא, שתיים. 1.99.99. גם לא. האמת היא אכזרית. השקר הוא סלחן. השקר הוא וטרן. השקר נותן מקום לכולם. מה אתה רוצה שתיים ועוד שתיים יהיה? 200? 200. שתיים ועוד שתיים יהיה אחד? אחד. אתה רוצה שאחד ועוד אחד יהיה אפס? אפס. מה שאתה רוצה, הכל בסדר. השקר מכיל את הכל. מי מוכן לחיות בשקר? אפילו השקרנים לא מסוגלים לחיות בשקר. אתם יודעים איך עובד עולם הפשע? עולם הפשע, רבותיי, חזל אומרים, שהעולם הפשע, העולם של הגנבים, עובד על אמת. ביניהם, בין החמולה, חייבת להיות אמת. אם מישהו שם משקר, הם הורגים אותו. בעיני, אתם כולכם שקר. אתם בנויים על שקר. אתם גוזלים, אתם חומסים. גניבה זה שקר. למה? אתה לוקח משהו שמישהו אחר עבדה, ואתה לוקח אותו. ואחר בחרותם אתה מגיע למשפט, אתה משקר, אתה אומר, לא לקחתי, לא נגעתי, זה לא אני. אתה חייל שקר, ואם מישהו בתוך החבורה שלהם שקר, הם יהרגו אותו. תחליטו, אתם אמת או שקר. גם הם מבינים שנכון שהם שקרים, אבל בתוכן הוא חייב להיות אמת, כי בלי אמת שום דבר לא מתקיים. אפילו השקר לא יכול להתקיים לאמת. אין מה שהולך כאן. אבל, רבותיי, תדעו לכם, מי שרוצה לחיות איך שבא לו, לא יכול להתמודד עם אמת. מי שרוצה לחיות איך שבא לו, לא אוהב את האמת. הוא שונא אותה. כי האמת מגבילה אותו. למה אנשים לא רוצים לחזור בתשובה? כי התורה היא אמת. והתורה מגבילה. אסור פה ואסור שם, וצריך כך, וצריך להיות נאמן פה, ואסור להוציא שקר מהפה. חז"ל אומרים, שאם אדם הלך וקבע עם מישהו איזה דבר, לא עשו חוזה לו כלום, והוא הבטיח לו שכך יעשה, והוא לא עושה, עליו נאמר מי שפרע, תקשיבו למלב למילים, מי שפרע מדור המבול, עתיד להיפרע ממי שאינו עומד מדיבורו.
לאן הלכת? מה, מי שלא עומד בדוברו, לקחת אותו הדור המבול. מה הדור המבול? עד כדי כך. למה מי שפרה מדור המבול? אבותיי, תדעו לכם, מי שמסוגל לשקר, הוא יגיע לכל העבירות שבעולם הביאו שהוא עבירות של דור המבול. כי עם שקר מושכים לכל הכיוונים ולכל הקצוות. הכל העולם נעשה לאדם הזה כהפקר וכהתר. הוא משקר את אשתו, הוא משקר את עצמו, הוא משקר את ה... אתה חושב שהוא משקר את הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לשקר אותו. אי אפשר לשקר אותו. דבר שקרים לי קורא לנגד עיניי, בעולם רואה, חופס כל אחד רבד, את מי אתה משקר? רק את עצמך אתה משקר. הוא משקר את החברה, הוא משקר את הכל. כל חייו בנויים על יסוד של שקר. תסתכלו, תסתכלו מסביבכם, תסתכלו מה שקורה בעולם, תראו מה, תראו איזה עולם משוגע אנחנו חיים. כל ההפגנות האלה של כל השמאלנים, כל השקרנים האלה, ש, ש, שהם תובעים את האמת מכולם חוץ מעצמם. אני מותר לשקר, אתה משקר. אני משקר כי אני שקרן, אבל למה אתה משקר? אתם מבינים? הוא מותר לו. הוא יעשה מה שהוא רוצה. השקרן תובע מכולם, זה הכי מצחיק להיות אמיתיים, בזמן שהוא השקרן הגדול ביותר. מה אסף מתעצבן על יעקב? הוא עבד עליי. אתה כולך בסיס של שקר. אתה כולך בנוי על שקר. הרי למה אבא רצה כביכול לתת לך את הברכות? כי אתה שיקרת את אבא שלך. מה הוא היה אומר לאבא שלו? אבא, כן. ויהב יצחק את אסף כי צייד בפיו. חזל אומרים, מה זה צייד בפיו? היה צד את אבא שלו עם הפה שלו. משחק אותה לאבא שלו, חסיד מקוצק. אבא, יש לי שאלה חמורה. איך מעשרים מלח? אם אתם מעשרים מלח, החיים שלי, תגידו לי, מלח מעשרים, מה זה גידולי קרקע? איך מעשרים תבן? תבן זה מאכל בהמה. מה, הבהמה שלך חרדית כאילו? מה אתה עושה? הוא בא, יצחק אומר, שמורו, שמה, זה, זה, זה חסידה קדישה ופרישה. הוא לא יודע שזה הרמה הגדול ביותר בעולם. הוא משקר את אבא שלו. הוא צעד את אבא שלו בפה שלו והוא מנסה לגרוף לעצמו נקודות זכות שאבא יחשוב שהוא צדיק ומגיע לו הכל. וכשיעקב אבינו הולך ולוקח את הברכות בהוראה של הבורא, דרך אמא שלו בנבואה, שימו לב רבותיי לישר הזה, לישר, לסרגל הישר העקום הזה. מה הוא אומר? הוא אוהב את אבא שלו. הוא מקבל מצוות כיבוד אבאים בצורה מטורפת. אתם ראיתם פעם אחד שמקיים כיבוד אבאים כמו עשיו? חז"ל אומרים שאפילו תנאים, הלוואי שיגיעו למדרגה שעשיו שמע על כיבוד אבאים. הלוואי. ומה הוא עושה? זה הזוי, הזוי. מי שאוהב את אבא שלו, מי שאוהב את אבא שלו, מכבד את אבא שלו. מחכה שאבא שלו ימות? אה? לא. בחיים לא. הוא רק המחשבה לחשוב שאבא שלו אחד ימות גורמת לו לאי נוחות ולאיזה סוג של עצב ודכתוך. שמישהו יגיד לו על אבא שלך שאבא שלך ימות, הוא יכול להרוג אותו. תשמע מה עשיו אומר. תשמע, כמה שאני אוהב את אבא שלי, וכמה שאבא שלי גדול, וכמה שאני מכבד אותו, ויש לי בגדים מיוחדים שאני משרת אותו, יקרבו ימי אבל אבי. הוא מאחל לעצמו שיקרבו ימי אבל אבי, שאבא שלו ימות, והרגע את יעקב אחי. שמתם לב מה זה שקרן? הוא יכבד את אבא שלו, ואין מכבד כמור, רבותה, כיבוד אבא האם שלו זה משהו קטסטרופלי, חז"ל אומרים. אפילו התנאים אמרו להם, עוד לא הגעת לכיבוד של עשיו. למה? אתה לא לובש בגדים מיוחדים כדי לשרת את אבא שלך. עשיו כדי לשרת את אבא שלו, לובש בגדים מיוחדים. ושימו לב, כשזה מגיע לקטע של איזה התנגשות עצמית עם עצמו, שמישהו יציק לו, אז יקרבו ימי ולוי, לא משנה, שאבא ימות. העיקר, אני אסגור איתו חשבון. אני בחיים של אבא לא ירוג את אח שלי, שאבא לא ייפגע. אבל אתה יודע מה עושים? מסלקים את העד ועושים מה שרוצים. שאבא ימות, ואז נטפל בסיפור. שמתם לב מה מדברים פה על איזה סוג של מחשבה מעוותת? על איזה עיוות? יעקב אבינו לא חי ככה. יעקב אבינו הולך בפרשת שבוע הבא לבית של הרמאי הגדול ביותר, לבית של לבן, ומתנהג שם בשיא היושר ובשיא המופתי. היושר הכי מופתי שיכול להיות בעולם. אין שומר טוב בעולם ופועל טוב בעולם כמו יעקב אבינו. הוא הולך לפי דרך התורה. הייתי ביום אחרל אני חורב וקרח בלילה ותידת שנתי מעיניי. אין שומר כמוהו. טרפה לא הבאתי אליך. אתם שמעתם פעם בן אדם
רועה צאן 20 שנה שאפילו פעם אחת לא נדרף לו כבש אחד? טרפה לא הבאתי אליך. תן דבר כזה. איפה יש דברים כאלה? ועוד מי? חמיב, הגנב והרמאי והשקרן שהחליף לו את מזכורתו 100 פעמים. 10 מונים, 100 פעם. ואותו אחד שנתן לו את לאה במקום רחל. חתן אחר היה קובר אותו. אבל לא, תיתן אמת ליעקב. אם אני הולך על קו של אמת, זה עד הסוף. אין תשובות, אין תירוצים לאמת. אמת זה אמת. מי שמתחיל לדרץ תירוצים כבר מתחיל להיות שקרן. אתה מתרץ את עצמך? אתה שקרן. אתם יודעים מה אדמור מקוצק אמר? איפה האמת נמצאת? איפה האמת נמצאת? בוא ניקח אותה, מה הבעיה? מה הבעיה לקחת לאסוף את האמת לידיים? בוא ניקח אותה. הוא אומר, מה הבעיה? אפשר לדעת איפה האמת? איפה האמת נמצאת? אומר, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שם כתוב, ותשלך אמת ארצה. השם זרק את הרצפה, את האמת על הרצפה. אז איפה האמת? על הארץ. אומר הרב, נו, אז מה צריך לעשות בשביל לקחת את האמת? להתכופף ולהרים אותה. אז מה הבעיה? תשמעו מה הוא עונה. אומר האדמור מקוצק, זה הבעיה. אף אחד לא מוכן להתכופף בשביל האמת. אנשים לא מוכנים להתכופף בשביל האמת. אני אתכופף, אני אוותר. תחלום. כי אתה לא רוצה אמת. צדיקים קדושי עולם היו מוכנים להקריב הכל למען האמת. תדעו לכם שהאמת והאמונה הן צמודות אחת לשנייה. האמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו. האמת והאמונה הן מחוברות ביחד. אי אפשר להיות מאמין גדול בבורא אם אתה לא ישר. האבות הקדושים נקראו ישרים, ספר הישר, כי האבות היו נקראים ישרים. יש להם קו ישר. אין אצלהם זיגזגים. לא נוח לי, אז אני מחפף דברים, ואני מעגל פינות. אין עיגולי פינות. יש אמת אחת. לא שייך לעגל פינות. לא שייך לשקר. עשיו המציאות שלו הייתה לבנות את חייו על בסיס של שקר. הוא עושה שקר בנפשו. רבותיי, בואו נשאל את עצמנו שאלה. אבל בשיא האמת. אחד אומר, אתה שואל אותו שאלה, אפילו הוא נעלב משהו מהשאלה הזאת. תגיד, אתה מאמין באלוקים? מה, אתה לא מתבייש? מה נראה לך, גוי? מה אתה? מה קרה לך? איזה שאלה אתה שואל? אוקיי. שומר שבת? לא. מניח תפילין? לא. טהרת משפחה? לא. בקיצור, אם אתה עושה לו שאלון, X, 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 X. שום קשר ליהדות. נו, אז במה אתה מאמין באלוקים? אני צם בכיפור. אתם מתארים לעצמכם אחד שבא לבית המשפט, אתה עוצר בעצור? לא. באדום? לא. זה? לא. אז מה אתה עושה? לא חונה באדום לבן. יפה. זה כל מה שיש לו. זה לא אחד שמשקר את עצמו. הרי אם אתה מאמין באלוקים ואתה מאמין בתורה, אז איך אתה לא מקיים את מה שכתוב בה? אתה חי בשקר. אבל אתה יסב על אותו בסיס. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, והוא צוחק מהתורה. אני אמרתי את זה? לא, אני לא היה לי כוח להגיד את זה. חזל אומרים שכשיעקב אבינו בישל נזיד עדשים, ויזד יעקב נזיד ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מה זה עייף? חזר מדוקרה ורג את נמרוד. עייף שרצח. עייפה נפשי להורגים. אוקיי? ווואלה, כולו מרוסק. בקושי נושם, אתה שומע אותו נשימות שלו כמו של בולדוג. הלשון שלו בחוץ הוא שככה. כן, עשיו. מה זה הריח הזה שלי? אללה, קרח טוב. מה אתה משל שם? לאתם הדתיים יודעים לחיות. מה אתה משל שם? חמין? זה לא ערב שבת. זה עדשים. עדשים. מה קרה? אל תשאל, מה? סבא יעקב, אברהם מת. מת בסוף, אה? לא. זה לא מת, כולם מתים. העיקר יש אוכל טוב, מה זה משנה? תביא. מה תביא? זה אוכל להבילים, אתה משוגע? זה מזכיר לאדם שעוד מעט מתים. העדשים שהאבל אוכל והביצים שהוא אוכל, חזל אומרים, למה העדשים נותנים לאבל? כי זה עגול, והביצים הם עגולות, להראות גלגל הוא שחוזר בעולם, אדוני, היום הוא מת מחר אתה. רק מתחלפים. אמרתי לך מה אמרתי, על מה אני אומר לאנשים בהזכרה. חבר'ה, אתם יודעים מה זה הזכרה? הזכרה, כולם אומרים להיזכר, חזק וברוך, אבל הזכרה זה תזכורת לכל אחד. מה יושבים פה, שם אחד גם לך ישימו על השולחן, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, בורא מן המזונות.
אז כדאי לך להתחיל לברך מעכשיו, תלמד לי לעילוי נשמתך, מה שנקרא. בסדר? מה אתה מחכה שהוא יברך בך, הוא יאכל ביצה, יבלע אותה, יכנס לתוך העין. תברך אתה. יעקב אומר לעשיו, תשמע, זה מאכל של אבלים. זה מזכיר, אני אומר לכם תמיד. מאכל של אבלים. אז מה עשיו צריך להגיד? יו, יו, סליחה, סליחה, אח שלי, סליחה, לא נעים. מה? כשעשיו רואה מוות, שני אנשים יכולים לראות מוות. יש אחד איש אמת ויש איש שקר. איש האמת רואה את עולם האמת במוות. הוא יודע שאחרי שמתים, העולם הזה פרוזדור בפני העולם הבא. הוא יודע, אדוני, מפה הולכים הביתה למעלה, ושב אל בית אביה כי נעוריה. אז צריך להיות טובים פה כדי להיות מושלמים שם. אז מה עושה המוות? קוראים לך לחזור בתשובה. לאיש רשע, לאיש שקר, מה עושה המוות? עולם הבא? מה פתאום? אין עולם הבא. נראה לך מישהו חזר משם? אז מה גורם למוות? בדיוק את ההפך. בואי נה, אם מחר מתים, אז בואו ננצל את היום שנאכל משהו שלפני שנמות, למה שמתים נשארים רעבים, אז בואו נאכל עכשיו. אכול ושתו כי מחר נמות. אז בואו נדפוק עכשיו איזה לפה לפני שיהיה מאוחר, למה מת לא יכול לאכול לפה. אז בואו נאכל לפה לפני שנאכל כפה. אז בואו נאכל. ככה זה עובד. מה שיעקב רואה בעדשים, עשיו רואה בדיוק את ההפך. רבותיי, דעת בעלי בתים, הפך דעת תורה. מה שאתה רואה, הוא רואה הפוך. לפעמים משתגע ממחשבות של אנשים, אל תתפלח שלי, לא מחשבותיך מחשבותיהם, ולא דרכיך דרכיהם, המוח שלהם אחוז בשטויות. טוב, מה עשיו אומר לי יעקב? על עיתני נע מן האדום האדום הזה. שמע, האדום הזה עושה לי סחרחורת, אני אדום, עשיו כולו אדום, הוא היה אדמוני, וזה אדום, בואי נע, אני לא עומד בזה אח שלי. מה אתה לא עומד עשיו? לא עומד בזה, אני הולך תחלף. חייב לתת לי לרחון. על עיתני גם, אני אומר לך את האמת, אין לי כוח להתכופף לקחת כפית או את המצקת במקרה הטוב יותר. עשיו היא מצקת. שפוך לי לתוך הגרון, שפוך בפנים, ואני אבלע. אמר לי יעקב חבוב, אצלנו הדתיים שעושים עלייה לתורה, עושים מי שברך, משלמים. מה אתה משלם? מה זה בחינם, אתה לך עבדתי על זה. כן אחי, מה בטח, מה אתה רוצה? דפקתי אתמול איזה מערכת מאיזה אוטו, אתה רוצה את זה? לא יודע. אני יעקב, תשמע, אנחנו דתיים, לא לוקחים דברים כאלה, אתה משוגע, אתה מביא לי גניבות. אמר לו, באמא שלי אין לי כלום עכשיו, באמא שלי אין לי כלום. אביא לך, שבוע, חודש הבא עתיד, תקבל משכורת. אמר לו, לא, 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 לא. אני צריך משהו אחר. אין עליי כלום, אחי, ערום, ערום, אין כלום. אין כלום, עכשיו הלכתי עם הקוטים נמרוד, עד שהגיע אותי, אין לי כלום. אמר לו, יש משהו שאני צריך אותו אצלך, עכשיו הוא אצלך. אין לי כלום. אמר לו, יש לך, אמר לו, מה זה? אמר לו, זה בחורה. בחומה? אמר לו, בחורה. מה זה בחורה? אז הוא מסביר לו שבחורה, בגלל שהוא יצא ראשון, אז יש לו דין של פת רחם, וממילא הוא, הבחורות יעבדו בבית המקדש, ושמע, שמעו את התשובה של הסל. הנה, אנוכי הולך לבות, ולמה זה לי בחורה? ויוכל, וישת, ויקום, ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז. וי, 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 ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז. מלמד שעבר עשיו על כל חמישה חומשי תורה, ככה אומרים חז"ל. למה זה לי? למה זה אלי ואנווהו? אין אלוקים. כפר בעיקר. הרג את הנפש. בעל הנערה המאורסה. חז"ל מונים שם חמש עבירות שעברה באותו היום. לא הנה. בן אדם הזה דרס על הכל. ואחרי זה בוזה את הכל. הוא יוצא החוצה, הוא צוחק על יעקב עם חברים שלו, איך הוא עשה עסקה כזו כושלת. אחים שלי, מומו, קוקו, דודו, פה ולפה, בא. שלי הדוס הדפוק הזה. וואלה, הבאתי עסקה של החיים, מה? סיר כזה עם עדשים, כל הסיר, כל הסיר. עם לחם, עם יין, עם תוספות. מה שילמת? בחורה, דתי, גלו, בחומה, בחורה, בחומה, בחומה, מה זה בחורה? הוא מסביר להם. הוא יצא ראשון, אני יצאתי ראשון, והוא יצא שני. ומחרתי לו את זה שכאילו הוא יצא ראשון. אלה, מה זה כאילו הוא יצא ראשון, איך מוכרים דבר כזה? רבותיי, הוא מכר לו את הבחורה. עשיו מראה פה שכביכול הוא לא מאמין בכלום. הוא בז לכל.
אתם רוצים לראות כמה מאמין גדול הוא היה? רוצים לראות כמה השקרן משקר גם את עצמו? דעו לכם, כל שקרן, לפני שמסקר את כל העולם, הוא קודם כל שיקר את עצמו. כי הוא מאמין לשטויות של עצמו. הוא חייב, כי אם לא יהיו לו בעיות מצפוניות, והוא לא רוצה את זה, אז הוא משכנע את עצמו שמה שהוא אומר זה אמת. הוא מאמין לעצמו, לשטויות של עצמו הוא מאמין. הוא חייב, כי אם לא יהיו לו בעיות מצפוניות. מה קורה? מחרת את המחורה? בחורה, אותיות ברכה, אוטומטית יעקב בחור, מגיע לו הברכות. זה, תשמע, זה פקיג' דיל, זה עסקת חבילה, מחרת את זה, גם זה הלך. כשיעקב מקבל את הברכות, ועשיו חוזר מצדו, עד שיעקב כבר סיים להכיל את אבא שלו ולקבל את הברכות, ויתן לך אלוהים איתה לשמיים, שמני הארץ, ועוד דגן בתירוש, יעבדוך עמים, שתחבו לך עמים, וגביר לאחיך, אתה בעל הבית על עשיו, וישתחבו לך בני עמך, עורך ארור ואחיך ברור. עשיו מגיע מצדו, ידוע שעשיו הלך לצוד, אז המלאך היה בא כדי שלא יתפוס את יעקב, הוא היה תופס איזה בעל חיים אחד, בא המלאך ושחרר אותו, הוא בורח עד שהוא תופס עוד אחד, ושחרר גם אותו, הוא משתגע. עד שהוא חזר, יעקב כבר סיים, קיבל את הברכות, יעקב בסדר. עשיו מגיע, יקום אבי ויוכל מצד בנו. מה יקום אבי? מה זה פה, הצגה? הלו, מי אתה? אנוכי עשיו בחורך. מה? מי איפה הוא הצד סייד? מי זה? אמר לו, בך, ויחרד יצחק חרדה גדולה. בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. עשיו פה, רבותיי, בפרק הזה, מי שחושב שעשיו היה בן 12, 13, 15, היה בן 67, פחות או יותר קרוב למושב זקנים. באזור, עוד 13 שנה, גיל הזהב, גיל הנחושת, גיל הברונזה, לא משנה, גיל. אתם קולטים? אתם רוצים לראות כמה עשיו היה מאמין גדול? עשיו כתוב עליו ויחרד, כתוב שם אצל עשיו ויזעק, זעקה גדולה ומרעד מאוד. ויומר אחי קרא שמו יעקב ויעקב נזה פעמיים וישא את קולו ויבק. רבותיי, בן אדם 67 בוכה כמו תינוק, והצעקה שלו, הצעקה שלו נשמעת בצורה מטורפת. אתם רוצים לראות עד כמה הצעקה שלו הייתה אמיתית? לא דמיון. ועל מה הוא צועק? על איזה ברכה של, של האבא החרדי שלו? לא באמת. מה אתה? משתגע ובוכה וצועק, והוא עד כדי כך נפגע שהוא רוצה להרוג את יעקב. מה קרה? בואו נבין. ומה הצעקה הייתה גדולה שם? חזל אומרים שבגלל שעשיו זעק, קדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. לא משנה מה שלא יהיה. בגלל שעשיו נפגע מזה מאוד, מאוד נפגע מזה, והוא צעק צעקה גדולה ומרה, שילם הקדוש ברוך הוא לבניו, שמה יהיה? שלעתיד לבוא. מרדכי היהודי יענש על ידי אמן שבא מזרע עשיו, עמלק זה בנו של עשיו, ואמן הרשע ימח שמו ויאבד זכרו, יצא מזרע עמלק ימח שמו ויאבד זכרו. אז הנה, אז הוא עשה צרות עמלק, ומה כתוב אצל מרדכי? ויצא ברחוב העיר ויזעק זעקה גדולה ומרעד מאוד. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, הרי המידות של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, וחס ושלום אין יותר ואין פחות, כי אם אז חס ושלום זה לא מידת, זה לא צדק. מה נראה לכם? איזה זעקה זעק מרדכי? איזה זעקה מרדכי זועק שהוא יודע שכל עם ישראל הולכים חס ושלום ביום אחד? מנער ועד זקן, איש ואישה, כולם מתחסלים ביום אחד חס ושלום. מה גודל הזעקה שיצא מהלב של מרדכי היהודי? מה נראה לכם? הרי זה משהו שאי אפשר להכיל אותו, נכון? אי אפשר להכיל אותו. זה בדיוק אותו זעקה שזעק עשיו. תבינו כמה עשיו כאב. אז איזה מאמין גדול הוא היה, אה? מפחיד. הוא מאמין בברכה של אבא שולט כדי כך. ועם כל זה, ויוכל וישת ויבז. מה הוא עושה? ויוכל וישת ויקום וילך ויבז. כל חמישה חומשי תורה הוא בועט. הוא מזלזל בכל התורה כולה. הוא בוזל לקדוש ברוך הוא, בוזל לכל קדוש ויקר. בונו של עולם, אתה מאמין או לא מאמין? אני לא מבין מה הולך איתך. רבותיי, אנשים יכולים לחיות בפרדוקס. הוא יכול לעשות קידוש, ואחרי זה הוא מדליק את הטלוויזיה, הוא רואה סרט בערבית. אתה ערבי, מעריב ערבי, או שאתה יוצר המאורות? מה אתה? השם יעזור. צריך לברר. צריך לעשות שאלה מי הוא יהודי בכנסת.
תגיד לי, אתה רציני? איך אתה יכול לחיות בפרדוקס כזה? מצד אחד עשית קידוש. אתה מעם ישראל, מעם קדוש של הקדוש ברוך הוא, שאתה עושה קידוש ואתה אומר מקדש השבת. ואנחנו עם ישראל קדושים, מקדש ישראל והזמנים. אתה הקדוש, ושבת הקדושה, והשם קדוש, ואתה מדליק טלוויזיה טמאה בעיצומו של יום שבת, אתה מחלל את השבת אחרי שקידשת אותה. מה הפרדוקס יותר גדול מזה? אתה מקדש את השבת ומדליק סיגריה? תגיד, אתה רציני? מה, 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 מה קורה במוח של האדם הזה? אתה מצד אחד מקדש את השבת, ואתה שם לי על שולחן שבת ליד נרות שבת, עיתון מתואב, עיתון מלוכלך, בלשון הרע ברכילות ובמראות אסורות, ובמה לא? זה רציני? אתה יושב לך בליל שבת ליד נרות שבת דלוקים, פותח אינטרנט מתואב. ריבונו של עולם, איפה המוח שלך מונח? אתה לא חי בפרדוקס? אתה לא עוצר לחשוב? אתם יודעים? יש אחד המושגים ברחוב שאומרים, אל תשאל שאלות שלא תשמע שקרים. יש אנשים לא שואלים את עצמם שאלות שהם לא ישמעו שקרים מעצמם. מה איתך? עזוב, לא שואל. תעשה תשובה. אני לא רוצה תשובה, למה רוצה לשאול שאלה, אז יהיה לי תשובה, אז עזוב, אני לא שואל בכלל. לא רוצים לשאול. לא רוצים לבדוק, לא רוצים לשמוע, לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם בתגלות ליבו, לא בא לי לשמוע, לא בא לי להגיע לחקר האמת, האמת מפריעה לי, האמת מציקה לי, אני מעוניין לחיות בשקר וזה נוח לי וזה טוב לי וזה כיף לי. תורי בן אדם שיקור, הוא נהנה לחיות בשכרות שלו, בסטלה שלו, הוא רואה את הגדר, פסי רכבת, הוא נהנה מזה. אחד, שתי שיקורים מספרים, שהלכו יד פסי רכבת, אז אחד אומר לחבר שלו, אל שנת, תראה איזה גדר נמוכה. אז החבר שלו אומר, לעזוב אותך את הגדר, תראה כמה מדרגות. אתם מבינים? מה אתה מצפה משיקורים? והוא מבסוט מזה, וואי, איזה מדרגות, איזה גדר. משוגע, אתה דפוק. אתה בסך הכל, עלה לך השנים למוח, של אלכוהול, יבטו לך את הראייה, זה לא גדר. לא מדרגות, סך הכל אח שלי פסי רכבת, זה לא סך הכל. למה אם תשאר על המדרגות האלה ועל הגדר הזאת, עוד מעט לא תישאר פה. הרכבת פשוט ייקח אותך לסיבוב. מה אתה עושה? תתעורר על החיים שלך. אבל אנשים לא רוצים אמת. אבל האמת ייתן לך חיים. האמת ייתן לך מסלול נכון. לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם בהתגלות לבוא. יעקב אבינו תיתן אמת ליעקב, אני מוכן לשלם את מחיר האמת שיהיה מחיר הכי כבד שיכול להיות בעולם, אבל אני אשלם אותו ואני אקבל אותה. כי אני יודע שרק זה יכול להוביל למסלול הנכון. נהנים משקר. אוי. אמרתי לכם, אנשים חיים בסרט, נהנים מהסרט, נהנים מהחושך ושיעבדו עליהם. ההוא מת, ההוא קפץ, אף אחד לא מת, לא קפץ, לא ברח, כולם חזרו הביתה אחרי ההופעה, צילמו אותם וקיבלו בוכתה של כסף והלכו הביתה ואתה יושב בוכה. הוא מת. הוא לא מת, הוא חי. הכל בסדר. אבל אתה נהנה שעובדים עליך. חיים בשקר. חיים בסרט. אוקיי. אסב כל החיים שלנו חי בסרט. אבל אתם יודעים מה? אחרי שמתים והאור נדלק, מגיעים לעולם האמת, מדליקים את האורות, ופתאום רואים את האמת. אוי ואבוי, איזה סתירת לכי. אוי ואבוי, איזה סתירת לכי. איזה טעות. חשבתי שאני המאושר, חשבתי שאני החכם, חשבתי שכולם טיפשים, אף אחד לא מבין לחיות. אני יודע איך לחיות, אח שלי, אני מבעל ניסיון, אני רוצה, אני יכול ללמד את כולם, קרא לך, כולם קטנים עליי, אני אלוף העולם. כן. בוא נראה את זה במבחן המציאות. אחרי 120, נראה לאן תובל. אבל תראה את הצדיק, שכל ימיו עבד את הקדוש ברוך הוא, באמת ובאמונה, בישרות לבב, בלי לעגל פינות. בלי לעגל פינות. אם מישהו נתן לו כסף, והכסף הזה לא מגיע לו, הוא פשוט החזיר לו אותו. לא צריך אפילו להתווכח, אז הוא לבד הלך אליו. אם מישהו החזיר לו עודף יותר ממה שצריך, הוא נתן לו אותו. הוא חזר עד אליו כדי להחזיר לו, הוא לא ישן בלילה, לא הוא, הוא לא ישן בלילה, כיוון שהוא נתן לו כסף, והוא לא מרגיש נוח עם זה, שהוא מחזיק משהו שלו, שלו ביד שלו, משהו שלו, שלו. זה המלחמה הגדולה, רבותיי, זוהי המלחמה הגדולה, כל החיים שלנו בין יעקב לעשיו.
לכל אחד יש בתוך הבטן שלו יעקב אחד ועשיו אחד. מי ינצח? אותו אחד שנעשה לקלקל אותך ולעכל את הדרכים שלך ולכוון אותך למקומות לא נכונים? למה? בגלל הנאה רגעית? בגלל רווח קטן? או שמה, אתה תהיה חזק ואתה תזיז את הכל הצידה ואתה תלך עם האמת פשוט עד הסוף. לא תוותר. רבותיי, לשמור שבת בתור התחלה זה קשה. ללמוד גמרא, ללמוד תורה, ללמוד הלכות בתור התחלה זה קשה. דעו לכם, לעשות שטויות, לעשות עבירות בתור התחלה זה קל. בהמשך זה מאוד קשה, זה ממש הפוך. רשעים מלאים חרטות, ויש אומרים מלאים חרטות. אתם יודעים מה זה מלאים חרטות? כל הזמן וכל מה שהוא עושה, הוא מתחרט. הוא מתחרט. הוא מבין שהוא עשה טעות. הרשעים, מרן הרב עובדיה סיפר, עליו השלום, רגענו על כל ישראל, סיפר, היה פעם איזה אבא אחד, יהודי, צדיק, היה גר באירופה, קור אימים שם. קור אימים, 20 מעלות מתחת לאפס, 25 מעלות מתחת, קוף כיפאון. הוא היה בבוקר עם כל זה, קם ב-4 לפנות בוקר, הולך למקווה, המקווה כמו באור יהודה. קרמיקה, רצפה מחוממת, מים חמים. לטבר גזיזה דברדה. אתה הולך שם, שובר את הקרח בשביל לטבול במים קפואים, שהכל קפוא בחוץ. כל בוקר הוא הולך למקווה, שובר את הקרח, טובל, מתלבש, רץ לבית הכנסת, מתפלל, ככה כמו היה לו בן. ב-12 קרוב לבר מצווה, ילד עקשן, אין דברים כאלה. הוא החליט מה שהוא עושה את זה. אבא מאוד היה נזהר, שהוא קם בבוקר לא לעשות רעש. כדי ללכת למקווה, בזהירות שהילד לא יתעורר. ופתאום יגיד לו, אבא, אני בא איתך, אבא, לאן אתה הולך? אין לי כוח בשביל המשוגע הזה. טוב, יום אחד האבא קם, קצת רעש, הילד מתעורר. אבא, לא נתן לו שעה כזאת. תשען, תשען. זה לא הכתובת להגיד תשען, תשען. אבא, לאן אתה הולך? תשען, אמרתי לך. תשען, אבא. אם שעה ארבע, למה אתה קם? מקשיב. אמר, אני קמתי כי אני צריך לקום. אמר לו, אם אתה צריך לקום, ימר שאני לא צריך לקום. שאל אביך ויגדך, אבא קם, גם אני קם. איפה אתה הולך, אני בא. אמר לו, לא, זה לא בשבילך. מה לא בשבילי, לאן אתה הולך? מה, עזוב, אמרתי לך. אני לא עוזב, אבא, אני בא איתך לאן שאתה הולך. אני כמו רות המואביה, לאשר תלך ילך, באשר תלין, תמות ימות, אני איתך. אמר, וואו, הלך עליי. ילד ב-12 יטבול במים האלה, יצא גלידה על מקל. הוא יודע, הלך עליו. אז אומר, אני אצליח הפעם לגרום לו לא לבוא. אבל הוא חלם חלומות. אבל לא תקשיב. אני הולך עכשיו לטבול במקווה. מקווה? יא. אמר לו, אבל תשמע, זה לא... זה שוברים את הקרח נכנסים. מה שמה? אז מה? זה כפוא! הוא אומר לו, אתה נכנס? הוא אומר, אז גם אני אכנס. הוא אומר לו, אני גדול! הוא אומר, אז מה אתה גדול? מה זה, זה תלוי בגודל? זה תלוי ברצון! ככה אתה לימדת אותי, לא אבא? הוא מוציא את כל הסעודות, מה לימדו שבוע שעבר? מה אתה עשית עכשיו? לא, אתה לא בא איתי! אני בא איתך. אתה לא בא איתי! אני בא איתך. אבא הזה אמר, אתה יודע מה? יבוא איתי, הוא יראה את הקור, יכניס את האצבע שלו, יהיה לו אצבע סגולה, היא לא תזוז, הוא כבר, הוא יישאר שם. תבוא. תבוא, אתה בחיים שלך לא תרצה לבוא איתי יותר. בוא. הלכו למקווה, אבא, מאומן, טק, טק, וס, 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 ורבית צפילות, טק, יוצא החוצה. אבא בכוון אומר לבן שלו, מה אני מחכה לך? כנס. בוא נראה. איך אני יוציא אותך עם רשת? אני לא יודע איך אני יוציא אותך. אבל תכנס. אבל אתה, הילד הזה, שם רגל, והוא עקשן. הוא החליט, הוא עושה. הוא מרגיש שהוא לא מרגיש. הרגל ניתק כמו, אתם יודעים מה זה, ארדליים? נהיה לו יציקה. אבא אומר לו, אבא שלו קולט את הפנים שלו. אמר לו, נו. אמר לו, מצוין. מה מצוין? מצוין. מרגיש את הרגל השנייה. אבא לא מאמין. אומר, טוב, זה הטופ. הוא לא... יורד מדרגה ויורד מדרגה, וכל פעם שהוא יורד מדרגה הוא עושה, איי. איי, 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 הוא צועק, אבל הוא ממשיך, העולם מבטר. פתאום הוא מביא אחד לתוך המים, פלאק, ככה מבפנים, הוא יוצא החוצה, ועוד פעם,
אומר לו אבא שלו, יאי בני, אתה יודע, אתה עקשן, וזה טוב. אתה מחליט משהו, אתה עושה אותו. אמר לו, תדע לך, אתה יודע מה הזכרת לי כשירדת על המים? אמר לו, מה? את ההבדל בין הרשעים לצדיקים. רגע, רגע, אתה רוצה להגיד שאתה צדיק ואני רשע? לא, זה לא אתה אמרתי, אתה תקשיב עד הסוף. אמר לו, תראה, מה שאתה עשית, ירדת על המים, איך עשית? איי, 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 צעקת, נכון? אחרי זה שטבלת ממש, מה עשית? אמר לו, זה הצדיקים. בהתחלה צועקים, איי, ואחר כך בעולם הבא, והרשעים בהתחלה, ואחרי זה, איי, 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 בנדה. אסף בהתחלה מה עושה? ואיבז, הוא מבלע, הוא מחייך, הכל ושטוב, מה בסוף? ויזעק זעקה גדולה ומרה. בהתחלה זה נראה וואו, על הסוס, תראה כמה טוב לו, דרך רשעים צלחה. חכה עד הסוף. מי שמחפש אמת, ורוצה להיות ביקורתי עם עצמו, חייב ללמוד מוסר. חייב לבקר את עצמו, חייב לעקוב אחרי עצמו, ואסור לו לוותר לעצמו. מי שרוצה לחיות עקום, רבותיי, תדעו לכם, הגמרא אומרת, הבא לטמא, פותחים לו. הוא רוצה לצאת מעולמו, יצא. דלת פתוחה, אף אחד לא מחזיק אותך. אבל הבא להיטהר, מסייעין בידו, שנאמר, אם ללצים, הוא יליץ. הוא יליץ. ללצים, אתה רוצה להיות לץ? הוא יליץ. תעשה את עצמי לעצמך. ולענבים ייתן חן. מה זה ייתן? השם יסייע בך. צריכים לדעת, רבותיי. מי שמחליט החלטה חזקה, החלטה, מה שנקרא נבונה, החלטה אמיתית, ללכת בדרך אמת, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. הוא מושיט לו יד וצועד איתו יד ביד ולא עוזב אותו לו לרגע. יעקב אבינו השם יתברך לא עזב אותו. מה הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב? כי לא אעזוב לך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. אני לא אעזוב אותך. נעריתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק? נעזב. אין דבר כזה. נותן לך יד. עשיו? נכתס למה שאתה רוצה. תחיל שבא לך. יעקב איש תם יושב אוהלים. יעקב איש תם יושב אוהלים. אוהל. שמעתי היום הרב חדד אמר בישיבה נפלאה. אוהל, יש לו מסגרת. יש לו תחום. הוא סגור. אמנם סיפד, אבל יש מסגרת. יעקב אבינו יושב אוהלים. יש לו מסגרת. יודע מה מותר ומה אסור, והוא לא יעבור על הגבולות. אבל עשיו איש יודע, הציד איש שדה. שדה, הכל פתוח, תעשה מה בא לך. בא לי, בא לי, הקיץ בא לי, בסנדלי גל לי, בא לי, מה לי. מה אתה עושה? זה טוב או לא טוב? זה מותר או לא מותר? זה צריך או לא צריך? זה ישר או לא ישר? אתה משקר או לא משקר? אנשים לא ישרים. רבותיי, אנשים לא ישרים. הם טובעים דברים לפעמים שזה לא צדק. לא צדק. הוא מבקש והוא רוצה שיתנו לו ומרגיש שחייבים לו. שמע בחור שכף אחד לא חייב לך שום דבר. אנשים חושבים שההורים שלהם חייבים למשהו, אף אחד לא חייב לך שום דבר. תקשיב טוב, אבא שלך לא חייב לך שום דבר, ואמא שלך לא חייב לך שום דבר. גם כשבידו לך שהיית קטן, נחשב אצל הקדוש ברוך הוא שהם עשו צדקה. הגמרא אומרת על הפסוק, אשרי עושה צדקה בכל עת. שאלת הגמרא, אחי, אפשר לו לאדם לעשות צדקה בכל עת, מה זה בכל עת? אומרת הגמרא, זה גם גדל את בניו ובנותיו הקטנים. שמעתם? אבא שלך יכול להגיד לך כמו לערבים, בגיל 8. אתה רוצה לבלע? יאללה, לך תעבוד. לך תעבוד. תביא כסף, תקבל אוכל. אבא לא עשה לך ככה, לא? חזק אותך בבית, קנה לך מיטה, כשנקרא לך המזרון, מרוב שחרבת, קדחת במזרון, הביא לך עוד אחד. קנה לך שדינים, הביא לך קרית. אכלת את הקרית, הביא לך אחרת. קנה לך אוכל, קנה לך ילקוט, קנה לך ספרים, קנה לך... וכל שנה בבית ספר, אתם יודעים, מחמירים. מחליפים מהדורה. למה? חשש שמא יביאו של שנה שעברה. נשאר מהאחים. וצריך לקרוע את ההורים בכסף, אז נעשה מהדורה חדשה. פשוט רשעות. אותו ספר, אותו דבר, שינו כמה דברים, זה מהדורה ישנה. אל תביא את זה. זה לא מתקבל. למה? ככה. חייבים לקרוא את ההורים כל שנה, לשלם אלפים של שקלים רק על הספרים. בסדר? אתה בקנה לך את זה?
קנה לך תיק, קנה לך עיפרון, קנה לך כלמר, קנה לך צבעים, קנה לך וקנה לך וקנה לך ולקח אותך ושילם לך שכר לימוד ושכר זה ושכר פה ושכר שם, ולקח אותך לטיולים ולקח אותך... ורק תיקח! יום הולדת ויום זה ויום פה ויום שם ו... מישהו חייב לך משהו, תגיד לי? מה אתה בא בתביעה? אתה כועס על הורים שלך? אתה כועס על אבא שלך ועל אמא שלך? מה עובד? אותה יעקב אבינו לא מקבל את כל הסיפורים האלה. עשיו מרגיש שחייבים לו. הברכה מגיעה לי, אני ארוג את אח שלי. זה שלי. הוא מנחש לעצמו דברים. הוא מתכחש למחירה. אתה יודע שמחרת את הבחורה, אז מה אתה בבל את המוח? לא! המחירה מבוטלת! אתם יודעים מה הוא אמר? המדרש אומר, כשהוא נכנס, מה הוא ראה? כשהוא נכנס, מה הוא ראה? הוא נכנס להביא לאבא שלו את ה... אחרי שיעקב יצא וקיבל את הברכות, הוא נכנס להביא לאבא שלו את הצייד שלו, להכין אותו כדי לקבל את הברכות. אז אבא שלו אומר לו, מי אתה? הוא אומר לו, אני אעשה בחוריך. אז הוא אומר לו, רגע, רגע, רגע. מי זה שהביא לי לפני כן? עשיו עושה ככה. עוד פעם הדוסי הזה. מה כתוב שם? ויעקבני, הכי קרה שמו יעקב ויעקבני זה פעמיים. אומר המדרש, מה זה זה? ויעקבני פעמיים. מה זה זה? אומר המדרש, הוא הצביע על הסיר. אומר לו, ויעקבני זה פעמיים. זה אותו סיר עם, עם העדשים, עם בחשבו. אותו סיר פה. פעמיים דפק אותי. פעם אחת בבחורה, פעם אחת בברכות. הוא פתאום מתחרט על הקנייה של העדשים. בוא נעצת החוצה, השתלבטת עם החבר'ה. חברים יקרים, אנשים בעולם הזה מסתלבטים על הדתיים. אתם לומדים תורה, אתם פרזיטים, אתם פה, אתם שם. למה שאנשים יושבים על הברזים וגונבים את כל הכסף? למה שאנשים יושבים על הברזים וגונבים את כל הכסף? הם משקיעים כסף בדיוק בכל מה שלא צריך, רק לא במה שצריך. זה לא משנה. אתם יודעים, מי שגונב, אומר, איפה הגנב? שם. מישהו אמר פעם שהיינו ילדים, סקוטים, זה היה הביטוי לקמצנים הכי גדולים בעולם. אמרו פעם, מישהו שאל סקוטי, יש לך אש? אז הוא הדליק את המצית, הוא אומר לו, אתה רואה שם? תסתכל במצית, רואה שם? שם יש אש. מה שמך, הנה אש. אבל לא שם, שם. סיפרתי לכם פעם. גנבים מזהים גנבים הכי מהר. פעם בבני ברק, יש כולל שקראו לו, יש כולל, אני אומר, יד היום הוא קיים, מעלות קדושים. שם בכולל. יש קופות, אתם יודעים, בכוללים, בישיבות, בבתי כנסת, יש קופות. בקופות אנשים שמים כסף. יש כאלה שהמקצוע שלהם זה לגנוב כסף מקופות בבתי כנסת. הבן שלי, השם ישמור אותו, היה בבית הכנסת אצלנו בשכונה. תראו איזה אלופים. למי יש לפרוט 50 שקל? למי יש לפרוט 50 שקל? אף אחד יש לו. אין? טוב, אני אפרוט מהקופה. הלך לקופה, אחרי זה באו לקופה, חוץ מקופה אין כלום. הוא רוקן את הכל, הוא פרט. הבנתם? אז היה אחד כזה בא לכולל מעלות קדושים. הוא ראה שכולם מתנדדים 18, הוא יודע שב-18 אפשר לעשות כלום. נכנס בפנים, מסתכל על הקופות, מסתכל. התחיל לרוקן את כל הקופות לסקיות, כולם מתמידים מהעיניים ככה, והוא... סלח לנו, אבינו, כי חתנו, חולה מקום כי פשענו. שלח ברכה בהצלחה, בכל מעשה ידינו. שמח שמך לה. כן, הוא עושה ברך עלינו, תן את זה. מלא. מלא ידינו מברכותיך, מעושר, מתנות הדוסים, תראה כמה יש להם. מלא את השקית, רבותיי, הבן אדם לוקח את החבילה ונותן ריצה. היו כמה כאלה, גמרו 18, צריכים לרוץ אחריו. אתם יודעים, בבני ברק, עם שתיים הולכים, אוטומטית תוך דקה, 18 אחריו. ועם שתיים רצים, תוך דקה, כל בני ברק רצים אחריו. זה ככה. רואים אותו רץ, רואים שתיים רצים אחרי מישהו, פתאום... פתאום אתה רואה כמו כברת של דבורים. אתם יודעים, אחד כזה תופסים אותו. וואי, עושים לו תיקון קרט עם כוונות הרשש. גנב כסף מבית כנסת, וכולם ערב. הגנב הזה קלט, שאם הוא נשאר באזור, הוא מת. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עשה פרסה, נכנס לאיזה חצר. המטומטם הזה, במקום שישאר שם, אתם יודעים מה עשה? אחרי זה 3 דקות שהוא רואה את כולם רצים. הוא אומר להם, הנה הגנב! הוא בעצמו של הגנב. הנה הגנב! הנה הוא! הנה הוא, אני אומר לכם! איפה הוא? הנה! פתאום מישהו משתקל ואומר, מה שבו זה הוא? פאם! אתם יודעים מה הגנב עושה? הנה הגנב! אתה הגנב.
מה אתה מצביע לגנבים? רבותיי, עשיו הרשע זה הגנב והשקרן הכי גדול, והוא תובע מיעקב אמת, מהאיש הכי אמיתי, והוא אומר שהוא משקר. אתה אמרת, ויקבני זה פעמיים, במה הוא תולה את הכלכלה שלו? את הטעות שלו, את ההפסד שלו, את ההפסד הגדול שלו, במה הוא תולה? הוא לא תולה את זה בעצמו, אני השם. ויקבני זה פעמיים. זה שיר מחושף. אני אומר לך, השיר הזה דפק אותי פעמיים. איזה שיר דפק אותך? אתה דפקת את עצמך. אתה הסכמת למכור את הבחורה? אתה הסכמת למכור את הבחורה? אתה בזה מכרת גם את הבחורה? מה אתה עכשיו כועס על כל העולם? הרי אתה טעית, אתה יודע באמת, בטעות. עשיו, זה לא הבית מדרש שלו להודות על טעות. אם יש לי, איך קוראים לזה? אם יש לי תסכול, אני מחפש על מי לשפוך אותו. אז שופכים אותו על הדתי. יש קורונה? חרדים, הביאו אותו לעונה. מה זה משנה? אתם הבאתם קורונה. השבוע דיברתי עם מישהו מקיבוץ, לא משנה. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני בא לבקר אותך בקיבוץ. אתם יודעים מה אמר לי? אוי ואבוי, בתקופה הזאת ניכנס לפה, אתם יודעים פה חרדי? אתה לא מבין מה הם יעשו. מה, לא הבנתי, למה? כי דתיים זה קורונה. לא הבנתי, זה כמו שסיפרתי לכם אז, שבאיקאה הכל מפוצץ אנשים והבית כנסת סגור בגלל הקורונה. כי אתם מבינים, יש לך ידקה קורונה אצל חרדים, זה בתוך הזקן יושב, קורונה, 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 קורונה מהזקן, אוו, זהר! אני מכוון לך את הזקן, תיזהר, זוז הצידה. אתם מפגרים, אתם השתגעתם, נפלתם על השכל שלכם, מה חילונים, אין להם קורונה, לנו יש, מה זה השטויות האלה? מה בלבולי מוח האלה? אתם יודעים מה הכי מצחיק? שאנשים חיים את האמת, את השקר באמת. הם מאמינים בשקר, זה מה שמשגע אותי. מאמינים לאנרכיסטים ולשמאלנים ולכל האלה, האנשים האזויים האלה. שלהם מותר הכל, והם הכי שקרנים בעולם, שהאמת בא לפרצוף שלהם, אז הם מאבדים את הכל. לנו מותר שקר, ולך אסור שקר. רבותיי, מה אף פעם אנחנו לא נעצור לשאול את עצמנו, בואי נע, אתה רציני עם עצמך? אתה בא בכיפור לבית כנס, רבותיי, הגמרא אומרת מסכת יומה, משנה אומרת, משנה, רבותיי, זה לא גמרא, זה משנה, תנאים. האומר הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. האומר הכתב ויום הכיפורים מכפר, אין יום הכיפורים מכפר לו, זו משנה. מי שנשען על כיפור כדי שימחלו לו על עוונות, לא מוכלים לו. למה? לקחת את אותה פריבילגיה שהשם נתן לך כדי לסלוח לך, אתה בזה משתמש כדי לחטוא? יופי, יש כיפור. אז בוא, לילה לפני כיפור, בוא נחגוג, למה יש זמן עד זה. בוא, בינתיים שיהיה לנו עבירות שיהיה על מה לחפר. על מי אתה משקר? תגיד לי, רבותיי, על מי אנחנו משקרים? אדם משקר את הקדוש ברוך הוא, אפשר לשקר את הבורא? מה הולך כאן? הוא בא בכיפור לבית כנסת, מתפלל, אומר, אשמנו, בגדנו, חיללנו שבתות ומועדי קודשך, והוא כבר מתכנן את העל האש הבא בשבוע הבא אצל דוד שלו. בוא נה, תרציני? ולרשע אמר אלוהים, מה לך? ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי ותישא וריתי על לפיך? תגיד לי, אתה רציני? על מי אתה משקר? את מי אתה משקר? רבותיי, אנחנו מבטיחים לעצמנו עשרות פעמים להיות יותר טובים, ואנחנו משקרים את עצמנו ואת הבורא. רק אותו אי אפשר לסקר. שיקרת את עצמך. לא שיקרת אף אחד. זהו עשיו. זה התלמידים של עשיו. מי שלא שם לב, עשיו זה אותיות שין, עין, וו, נכון? עין, שין, וו. זה אותיות של שין, וו, עין. ראשי תיבות שולחן ערוך. יש לו את השולחן ערוך שלו. הוא כותב לעצמו את השולחן ערוך. אני אכתוב את ההלכה. אני אחליט מה יהיה. גם אני רב. גם אני יכול לפסול. לפי איזה כללים? לפי איזה קריטריונים? לפי מה שנראה לי. מה שנראה לך זה כבר עקום. איך נקרא גוי? עקום. אתה עובד כוכבים ומזלות, עקום. זה בן אדם הכי עקום בעולם. כי הוא מחפש כביכול, רוחניות. הוא מחפש רוחניות. אבל לאן הוא הולך? לדרך הכי עקומה בעולם. לכוכבים ומזלות. לעבודה זרה, לפסל. הוא בא לחתיכת עץ ואומר לו,
אתה עצרת אותי. חבר'ה, אתם קולטים? כאילו, אתה רואה בן אדם, עומד מול העץ, אנחנו לא מכירים את זה היום, אין לנו את זה, היום עץ הרעש של עבודה זרה בטל, אבל תראו לעצמכם, בן אדם עומד מול חתיכת העץ, אומר לו, עצרת אותי, תן לי פרנסה. בובה, בודה, בובה, קרחת, חלק, תתן לו בעיטה, הוא לא יחזיר לך. תגנוב אותו, אין ביטוח. אתה מבין? הפסל צריך לבטח את עצמו שלא יקחו אותו. אז מה? למי אתה הולך? תגיד לי, אתה רציני? הוא חי בשקר. זה נוח. זה כיף. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מי שרוצה להגיע לשלמות, מי שרוצה להגיע למשהו אמיתי, צריך ללכת בדרך של אמת. מי שלא רוצה ללכת בדרך של אמת, הוא לא יגיע לאף מקום. פשוט ירמה את עצמו כל החיים שלו. מי שאוהב אלכוהול ואוהב שקר, הוא ייהנה מהאלכוהול, הוא ייהנה מהשקר, והוא יגיד לך שלהיות סחי זה גרוע, הוא מעדיף להיות כל הזמן בסטלה. אני סיפרתי לכם כבר את זה, הרבה זמן לא סיפרתי לכם את הסיפור הזה, על אותו אחד, שהיה שתיין גדול, והילדים שלו מתבזים ממנו ביזיון גדול. הוא היה לך ברחובות, נופל, מקי, היה ביזיון הילדים, זה אבא יש להם, בושה. כל מקום הוא הולך ושיקור ונופל ומקיר, איזה בושות. אמרו לו, אבא, מה יהיה סוף? אין לי מי לדבר, אין לי מי לדבר. זה ראש בקיר, הוא רוצה שתייה, הוא רוצה אלכוהול. הוא רוצה ערה, קוניאק, ויסקי, תן לו אלכוהול, הוא לא יכול לחיות בלי זה. יום אחד הילדים אמרו, אנחנו נעשה לו גמילה. גמלו אותו. חודש שלם סגרו אותו, לא נתנו לו לשתות. הבן אדם סחי חדש. אמרו, עכשיו ניתן לו שיעור. לקחו אותו לשוק והראו לו איך שיקור נראה, איך בדיוק כמו שהוא היה נראה, איזה שיקור זרוק ברצפה, חוץ מכבודכם מלא קי על הרצפה, והוא שוכב על זה והפנים שלו, כל הפרצוף שלו מרוח בקי. אמרו לו, אבא, סתכל, איזה פדיחות, סתכל, תראה. אמר להם, מה אתם אומרים ככה? מה אתם רציניים? טוב, שנייה אני בא. שנייה, אתה בא, שאתה הולך, רואים אתם הולכים, הולך לשיקור, מדבר איתו, וחוזר. אמרו לו, אבא, מה עשית שם? מה עשית שם? אני אגיד לכם את האמת. שאלתי אותו איפה הוא השיג כזה הרק טוב. אתם הבנתם מה קורה? אתה רואה בזה שיא הגואל, והוא רואה בזה, בוא נה, תראה איזה סטלה. תראה איזה יופי. מה יופי? איכס! לא, איזה יופי. בוא נה, הלוואי, מתי יגיעו מעשיי למעשה? אתם מבינים מה זה? זה מטורף. אדם יכול לראות את הדבר הכי מכוער בעולם ולהגיד, וואו. מה שהצדיק הכי סולד, הרשע הכי נדבק בדבר הזה. הוא אוהב שקר. הוא אוהב שקר. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה רוצה להתקדם בחיים שלך? אתה רוצה להגיע באמת למקום נכון? גם עם בני אדם. יש מישהו מאיתנו אוהב שקרן? מישהו יכול לסבול שקר? לא אוהבים שקר. אמרתי לכם, אפילו לתוך העבריינים, שם שומרים הכי על האמת. אוי ואבוי, זה בחיים שלו. אפילו השקר עומד שם על אמת. אז אנחנו, מול הבורא, את כולם כביכול נשחק אותה ישרים, ושם נעמוד בשקר. תפילה זו תפילה. הלכה זו הלכה. שבת זה שבת. תפילין זה תפילין. ציצית זה ציצית. כל מצווה צריכה להיות כמו שצריך. בלי חעתות. לא קונים תפילין ב-700 שקל ועושים בר מצווה ב-7 מיליון שקל. לא. קונים תפילין מהודרות, כי זה קודם כל לפני הכל. כל אחד יבין. אל תשקר את עצמך. כתוב שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, בזה אני מסיים, כתוב שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, הוכיחך וערכה לעיניך. הוא יוכיח את כל אדם מהמעשים שלו. מה זה קורה ככה במעשים שלו? זה הלך. הקדוש ברוך הוא יראה לבן אדם, למה לא קנית תפילין מהודרות לבן שלך? לא היה לי כסף. לא? לא היה לך כסף. כמה תפילין קנית וכמה כסף? לא שעון, הדתיים האלה יקרנים, צריך לפוצץ אותם. שים תפילין 3,000 שקל, 2,700. קניתי ב-700, תאמין לי צדיקים אלה שם. יפה? טוב, לא היה לך כסף, הבנתי. עשית בר מצווה לבן שלך? איפה? גן הלוטוס. ציפור גן העדן, ציפור גיהנום. עשיתי את זה בפירת האדום, בפירת הירוק. אל תשאל, וכמה עלה מנה?
250. או, וכמה מנות? צלחת על צלחת על צלחת, כמו בגדל בבל, עד לשמיים. וכמה מוזמנים? 700. או, זה מלא כסף. טוב. מה היה, די-ג'יי? די-ג'יי, ריבונו של עולם, זה של פריירי. אני הבאתי זמר. הבאתי זמר. הבאתי את שריף, ערבי, עשה... לא, לא. ואיזה תזמורת? 18 נגנים, קנון, מנון, בנון, אל תשאל. יפה! ועיפו יונים, ותקרו בשופר, מעמד הר סיני של... אתה יודע איזה... אתה לא ראית, אבל לא שם, אני אומר לך, אתה היית חייב להיות שם. תגיד לי, חתיכת טמבל, אני נותן בר מצווה לבן שלך. ומה היה שם? מעורב גברים ונשים. ומה היה? הוא הביא רקדנית בטן לכבוד הבר מצווה. כמה אדם יכול להיות מטורף? תגידו לי אתם. ואיזה דרשה הבן שלך אמר בבר מצווה? אני רוצה לברך את חיילי צהל, שר האוצר, שר הפנים, שר על הפנים, שכולם יהיו בריאים. מה זה קשור לבר מצווה? שהשם רק יעזור לי. מילה אחת מהתורה על תפילין, על שבת, כלום! קדחת! זה בר מצווה! זה נשמע כאילו אתה מתגייס היום! מה קשור לבר מצווה? שישב יעזור לי! על מי אתם מסתלבטים שמישהו יגיד לי? אני לא מצליח להבין! רבותיי, אדם יצחק על עצמו! בקשה מחובה! טוב, הלאה! תגידי! איך אומר? ויהיה לך תפילין, דרך את התפילין כן! איפה שמת אותם? על הראש. הוא רואה את התפילין שלו פה על האוזן. היה לו מראה, הוא אומר, היה לו מראה, אבל הוא כיוון רק את העניבה שלו, שיהיה באמצע. מה עשית בחיים שלך? בבוקר מיירת אחרי התפילה, הלכת לבית כנסת. תהיה אמיתי, אתה בבית כנסת. למה אתה יוצא ב... הוא בא לציון גואל. כל אחד הוא בא לציון, גואל! יש גאולה, החוצה. הביתה, יאללה, הולכים לעבודה. למה, אח שלי? למה לא בא עלינו לשבח? אין לי זמן! אני מהר לעבודה! זה מילה יפה, מר לעבודה, זה הנוסח המן הפטרה. אומר לו, כשבחו, טוב, בוא נראה מה עשית בדרך. פתאום אתה רואה אותו, מגיע לקיוסק, יש עיתונים תלויים עם הקל כביסה על חוט. לא. אתה אומר, אפשר לראות פה בעיתון? הוא קורא אותו שתיים מקרא ואחד תרגום. רבע שעה הוא עומד שם, יכלת לגמור את התפילה, ולדוד השם הורי וישעי אפילו לפני ראש השנה, ולהגיד פתח אליהו, סגר אליהו גם היית גומר, ואני אשאר לך עוד זמן גם לשתות קפה בית כנסת. והוא, אין לי זמן, מהר לעבודה, איך קראת העיתון, והפתח השם את פי העתון, מה עשית שם? אין לי מי לדבר. אתה משקר את מי? ברור עולם ייקח את המציאות, פתח לך אותה בתוך הפרצוף שלך, שקרן. את מי אתה משקר? אותי? אותי אי אפשר, יש לי מצלמות מכל הצדדים. רבותיי, מצלמה, איך קוראים לזה? איך קוראים למצלמות האלה? מצלמה... לא, זה... פנורה, תמונה, זה מכל הצדדים, איך קוראים לזה? אה? תלת ממד, מכל הכיוונים, רואים את האוזן שלך, איפה הריבה יוצאת לך, רואים את האף, הכל רואים. על מי אתה עובד? תגיד, על מי אתה עובד? שיקרת? רק את עצמך. אבותיי צריך לבחור קו נכון וישר, מי שרוצה להצליח, צריך ללכת על קו אמיתי. מי שילך על קו האמת, רק ירוויח. מי שישקר את עצמו, ישקר. ברור להם יעזור לנו. שנזכה באמת, רבותיי, ללכת בדרך הישרה, בדרך הנכונה. ובעזרת השם יתברך לעלות ולהתעלות ולזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן ואמן.